שלום חברים, היום רציתי להראות לכם מנגו שיש לו שקע. יש מנגו עם בליטה וזה מנגו עם שקע. מנגו עם בליטה זה מנגו לגברים ומנגו עם שקע זה מנגו לנשים. צריך לדבר על זה, איך למדתי שהאדמה היא ממשיכה את העץ. נכון, אתה לוקח את הענף של העץ, מכניס אותו אל תוך האדמה, ואז מה שקורה בגשם והענף משריש באדמה ואז יוצא עץ נוסף. זאת אומרת הוא מתפתח בתוך האדמה ומתוך האדמה הוא יוצא, וזה אומר שהאדמה היא הנקבה של העץ, כי היא מתעברת והיא ממשיכה את הזכר. משם לומדים שזכר יכול להביא רק זכרים בזיווג שהוא עושה, ונקבה יכולה להביא רק נקבות, ואם הזיווג מצליח מצד שניהם אז יוצא תאומים. אז כשעושים הברכה באדמה, כשמכניסים את הענף לתוך האדמה, מקפלים אותו, זה נקרא הברכה. ואם הזיווג יצליח אז גם הענף יתרבה, יהיה עוד עץ, וגם האדמה יהיה עוד גרגירי חול, התחיל בעומק האדמה וככה שטח האדמה יגדל. צריך לדבר על זה שכמו שאנורקסית לא יכולה להוליד כי היא לא אוכלת מספיק, גם האדמה צריכה לקבל מזון מהפירות. יש פירות שהם נועדו לבני אדם, פירות שנועדו לחיות ופירות שנועדו לעצים, ויש פירות שנועדו לאדמה. אז צריך לדבר על הדברים האלו. וזהו, אני צריך לנסות את הדברים ואז להיות בטוח ב-100% ואחר כך אני אוכל לעלות על זה עוד סרטונים. אבל תראו מה זה, מנגו עם שקע. אני אתן את זה לאמא שלי. לכן הבנתי שהפירות האלה עם הבליטה זה גבר אמור לאכול אותם, והפירות עם השקע זה האישה אמורה לאכול אותם. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם מניסיון חיי, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.